שיעורים בהיסטוריה, הוא לא שומע צלצול פעמון. בא בשעה שהתונה עולה של יטרויה, אבא נכנס עם קופסת גיור ואיתו אמא לאבא, סודות על האור זה לוחשת. ילד שומע קטעים בשיחה לאלכסנדר מוקדון, יש את חצי היבשת. אבא אומר שחצי המשכורת הלכה. ובתוך הדפים של הזמן שעבר, אנשים נגמרים רגע אחד עם פריאות נופלות נופלות. ובתוך הדפים של הזמן אנשים נגמרים ברגע אחד.